אני באה משושלת של מורים, סבתא שלי מורה, דוד שלי מורה, סבא וסבתא רבא שלי היו מורים, זה ב-DNA אצלנו. אני אסתר, מורה מובילה, מלמדת תנ"ך באורט בנימינה. אני חלק מקבוצה של 12 מורים שצופים בשיעורים אחד של השנייה. כבר 3 שנים זו אותה קבוצה. אנשים אכפתיים, מסורים, שפשוט רוצים להיות המורים הכי טובים שהם יכולים. אני מאמינה שכל מי שאוהב את המקצוע שלו רוצה להשתפר. פשוט צריך לרצות. כן. אני הולכת לעבודה שלכם. אנחנו נפגשים בלילה, וכל פעם בבית של מורה אחר. היי מיכל. תכף כולם יגיעו. במהלך השבוע שלי אני מג'נגל בין 4 עבודות שונות, אבל מאוד חשוב לי להתאים לכל בית ספר את השיעור שלו. אני גדי, מורה מוביל, מורה למדעי הרוח. אני מקפיד לשבת עם המורים לפני, ואנחנו מתאמים מה הולך להיות ואיך להפוך את השיעור לכמה שיותר מפעיל ומעניין לתלמידים. זה אולי מפתיע, אבל תלמידים מתים על מדעי הרוח. הם נהנים מההשכלה ומהעומק שברעיונות שהם לא מקבלים בשיעורי ספרות והיסטוריה רגילים. אני מלמדת כבר 31 שנה ועדיין בלגניסטית, אבל מה אני יכולה לעשות? אני מנחה יותר מ-200 מורים. אני רבקה משגב, מורה לביולוגיה ומנחה ארצית. יש עוד כאלה שלא ענו ואנחנו מחכים להם. במשך השבוע אני רבות מול המחשב, פוגשת בזום את המורים, ובהשתלמויות אני נפגשת עם קבוצה שלמה. המפגש אינטראקטיבי ותוך כדי המורים יוצאים לחדרי צ'יט. הם עורכים פעילויות, חוזרים ומשתפים את הקבוצה. הרי גם את התלמידים אנחנו רוצים להפעיל בסופו של דבר באופן אינטראקטיבי. בקשוזו מנעמה לי כמועלמה רידיה, אסבחת אלען מווג'הה פרדיה ללמועלמין מעמד קרם, והוא מעהד לתדריב אלמועלמין ולמווג'הין. اسمي نور قطينة وأنا معلمة ريادية من مدرسة خليل السكاكين الإعدادية للبنات في القدس معلمة ومركزة رياضيات ومربية صف أنا أؤمن أنه ليس من المهم فقط أن نكون جيدين في العمل الذي نقوم به بل أيضاً أن نؤثر على الآخرين أنا أسعى دائماً لمشاركة المعلمين المعرفة والعمل مع مجموعة المعلمين على نشرها على نطاق أوسع وذلك من أجل التغيير בין מפגש למפגש המורים צופים אחד בשנייה, ואז אנחנו נפגשים ומשתפים. כולנו מרגישים שזה מאוד תורם לנו. גם מי שצופה וגם מי שצופים בו. הייתה לי תלמידה שהפעמים היחידות שהגמרנו שיעור, זה היה בשלב החמור. תמיד מקפידים לשמור על אווירה פתוחה, כנה, ככה שכל מורה ומורה ירגישו שהם מקבלים מקום לצמוח. אני פותח איזשהו נושא, נעשה הצבעה, אני רואה אם אתם יודעים או לא יודעים, אוקיי? הרבה פעמים אני לא רוצה לשתף כדי שלא ידעו שאני עושה טעויות. מצד שני, אני לפעמים עושה שיעור מדהים ואין מי שישמע. לכן חשוב לא להיות לבד. המטרה בקהילה היא לצאת מהבדידות הזאת. כי כמורים כולנו שותפים לאותן חוויות ויש לנו המון מה ללמוד אחד מהשנייה. יש הרבה השפעה כשמדברים על הוראה יחד עם עוד מורים. הרבה מורים טרודים מדי וזה לא מספיק בסדר העדיפויות שלהם. אבל לדעתי בסופו של דבר מורים שמחים לדיאלוג הזה. כמובן שכל מה שאני דורש מהמורים ומהתלמידים שלי הם כלים שאני מיישם בעצמי. מאוד חשובה לי הדוגמה האישית. השתתפות אקטיבית היא חלק בלתי נפרד בעיניי. חשוב ללמד את התלמידים לא לשנן כמו תוכי, אלא להתבונן סביב ולחשוב. גם אחרי השיעור הם מקבלים משימות. מורה טוב הוא כזה שנותן לך משהו לחשוב עליו גם אחרי הלימודים. أنا ألتقي بمجموعة التعلم كل أسبوعين. نعمل سوية ونحدد أهدافنا سوية. نعم، نحن معلمون، لكننا أيضاً طلاب. في البداية كان موضوع مشاهدة حصص مقلق نوعاً ما، لكن الآن أصبح طبيعياً. أصبحنا منفتحين على بعض كمجموعة. لدرجة أن زميلاتنا في العمل أصبح لديهن حب المعرفة لما يحصل معنا كمجموعة ذات تأثير. מורים חושבים שצריך לדבר בלי סוף בשיעור, אבל הטריק שלי זה שהמורים צריכים לשתוק ולתת לתלמידים לדבר. בעיניי, מורה מלמד יותר על ידי זה שהוא נותן לתלמידים ללמוד, מאשר על ידי מה שהוא אומר. כוננה מועלמת, לא יעני אן תתווקף מערפתנה. על העקס תמאמן. פאנה אומן, אננה נתעלם יומיין, מן כל מוקף ומן כל חאלה. ואן المعرفة المتجددة هي ما يميز المعلم صاحب التأثير. انا اؤمن أن خير معلم لنا هم طلابنا أنفسهم. כל מורה הוא עולם בפני עצמו, ולכל אחד ואחת צריך לתת את תשומת הלב המיוחדת לו. הקהילה היא הזדמנות לשים סוף סוף את הזרקור על המורים.
לכל אחד יש מורה שהוא לא ישכח אף פעם. מורה שלא רק לימד, אלא עשה שינוי. المعلم الذي اوصلك الى ما انت عليه موري موفيل لو خوشب على عصمه الا على اخ ماشو سم اشبيه على خايم של אחרים